ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם. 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 ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו בציוונו להתעטף בציצית. אשר קידשנו במצוותיו בציוונו להתעטף בציצית. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו בציוונו להתעטף בציצית. אשר קידשנו במצוותיו בציוונו להתעטף בציצית. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו בציוונו להתעטף בציצית. אשר קידשנו במצוותיו בציוונו להתעטף בציצית. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו בציוונו להתעטף בציצית. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו בציוונו להתעטף בציצית. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו בציוונו להתעטף בציצית. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. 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 ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. אשר קידשנו במצוותיו בציוונו להתעטף בציצית. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד.
שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם.